אהלן חברים, נעים מאוד, דור דגני, בעלים של כושר קרבי דגני. תהיו מוכנים לסדרה של תרגילי כושר קרבי. יש תרגילים שתוכלו לעשות אותם ללא ציוד, במידה ותרצו להשתמש בציוד. יש לנו כאן צמיג, כרית קו מגע, משקולות לרגליים ורצועות ירק. תכירו את נרי, ראי, גיא, תומר ועמית. הם הולכים להדגים לכם את כל התרגילים של היום. תהיו מוכנים לתרגיל הראשון. 5, 4, 3, 2, 1, צא! תהיו מוכנים לתרגיל השני.